תקלטו את שר החינוך יואב גלנט. בזמן המלחמה בעזה, אין, הבן אדם לא סתם את הפה לרגע, אי אפשר היה להוריד אותו מהשידורים. איך שנגמרה המלחמה וחזרנו לטריטוריה שלו, שפתאום צריך לדבר נגיד על לוח החופשות, טרח, הבן אדם נעלם, אי אפשר למצוא אותו. אתמול פורסם שיושב ראש הנהגת ההורים הארצית, מרום שיף, שלח מכתב נואש לשר החינוך יואב גלנט, והוא אמר, תקשיב, תכף באים חגי תשרי, בספטמבר בדקתי, יש 9 ימי לימודים. זהו, בוא נשנה את זה. יושב ראש הנהגת ההורים הארצית גם הציע שינוי קונקרטי. הוא הראה לו לוח חופשות חדש, שבו כל ספטמבר זה חופש אחד, אבל כל הימים האלה חוזרים בחזרה מהצד השני, בחופש הגדול הבא. ועוד כמה תיקונים על הדרך, נגיד לקצר את חופשת חנוכה ועוד כמה דברים אחרים. והוא כותב לו, תקשיב, אנחנו לא משנים בכלל את התנאים של המורים, אנחנו לא משנים את מספר ימי החופשה. אנחנו רק משנים קצת שזה יתאים יותר לאופי העבודה של ההורים, ובשביל שלתלמידים יהיה רציפות של למידה במקום לחזור ללימודים ואז שוב לצאת לחופש. מה עשה שר החינוך יואב גלנט? הוא לא עשה שום דבר, הוא פשוט נעלם. וזה לא משהו, כי ממש בקרוב משרד החינוך צריך לפרסם את לוח החופשות לשנה הבאה, ויש עליו לחץ כבד מצד ארגוני המורים, לא לשנות, לא לגעת, להשאיר בדיוק אותו הדבר. העניין הוא שארגוני המורים לא מנהלים את המערכת. משרד החינוך מנהל אותם. ב-2017 הוגש בגץ שדרש לשנות את לוח החופשות. ובסופו של דבר בגץ זרק את העותרים מכל המדרגות, אבל הוא אמר משהו מעניין בדרך. הוא אמר שמשרד החינוך צריך להקשיב לא רק לארגוני המורים, אלא להקשיב גם להורים וגם לתלמידים. כי בסוף, יפה בן דוד ורן ארז מייצגים 200,000+ עובדים ועובדות. אבל בצד השני יש 2.5 מיליון תלמידים ובערך פי 2 מזה הורים. מה, להם אין סיי? יואב גלנט, שר החינוך, תתעורר. אנחנו צריכים שתעשה משהו לא רק במלחמות, גם כשזה אשכרה קשור לתפקיד שלך.